עכשיו הנושא הוא כזה, יש דברים בחיים שלפעמים זה או הכל או כלום. אבל מה שקורה מכך, שבן אדם אומר לעצמו, אוקיי, זה או שאני משיג את זה ב-100% או שלא יצא לי כלום. יש לפעמים דברים כאלה. חיים ומוות, או הכל או כלום. ומה שקורה לפעמים שבגלל שהנושא עצמו זה או הכל או כלום, אז הבן אדם נכנס לטעות מחשבתית שאומרת, מאחר שזה או הכל או כלום, אז אין לי עניין להתאמץ קצת, כי בכל מקרה זה או הכל או כלום. ומה האמת? האמת היא שגם אם נאמר שזה או הכל או כלום, זה לא אומר שאין תועלת בלהתאמץ קצת. נניח שבן אדם אומר, אני רוצה להיות מאושר ב-100%. אוקיי, זה מה שהוא רוצה. והוא אומר, או שאני מאושר ב-100% או שלא אכפת לי כמה אני מאושר. נניח שזה מה שהוא חושב. אז הוא אומר, טוב, עכשיו למה לי להתאמץ להבין את זה ואת זה? אוקיי, ונניח שהוא חושב שבשביל להיות מאושר ב-100% הוא נגיד צריך שכל אינסופי, נניח. אז הוא אומר לעצמו, כן, אבל מה עכשיו אני צריך להתאמץ בלהבין איזה דבר קטן? הרי בכל מקרה אני לא עוזר, הרי בכל מקרה זה לא מביא אותי לתוצאה באופן מיידי, ובכל מקרה אם אין לי תוצאה מוחלטת זה לא נותן לי כלום, אז מה אני צריך להתאמץ להבין קצת? אבל זה לא נכון. זה לא נכון, תתאמץ קצת, כי זה לא סותר. זה שבסוף זה הכל או כלום, זה לא סותר את זה שגם אם תעשה עוד קצת ועוד קצת, אתה יכול להגיע להכל הזה. אולי תגיע אליו. בן אדם שמזלזל בפעולה קטנה, צריך לשאול את עצמו, האם אני מזלזל? אוקיי. בן אדם שמזלזל בפעולה קטנה צריך לשאול את עצמו, האם אני מזלזל בזה כי באמת הפעולה הזאת לא מביאה לי שום תועלת? זאת השאלה. גם אם זה לא מביא לך תועלת מוחלטת, כי בסוף זה הכל או כלום, זה לא אומר שהפעולה הזאת לא מביאה לך שום תועלת. כי יכול להיות שגם אם בסוף זה הכל או כלום, עדיין הפעולה מקרבת אותך לתועלת הזאת. טוב, הבנו את הסיפור.